היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. ההגרלה החודשית של החודש נפתחת היום, מיד אחרי הפתיח. אז כמו כל הגרלה בערוץ שאני אוהבת לגוון, ואתם יודעות את זה, אני אוהבת לשנות. הפעם בחרתי שלושה פרסים לכמה מקומות כאן בערוץ, זאת אומרת אין כאן מקום ראשון ושני ושלישי, ואתם תבחרו מה אתן רוצות. אז הפרס הראשון הוא בעצם ערכת קישוטים מאוד עשירה, אני הייתי מאוד שמחה לקבל אותה, השווי שלה זה 800 שקלים, יש כאן פצירות, שלושה מכחולים של ציור, צבעי אקריל, פוליקולור, דפי פויל, אבנים, מדבקות מים, מדבקות שיש, ג'לים לציור, באמת דברים מהממים כאן, שכל אחת שאוהבת קישוטים, ואני מניחה שכן, כי כולנו מכורות לקישוטים, מאוד מאוד תשמח לקבל את המתנה. הפרס השני שאני רוצה להעניק זה באמת משהו לעזור ולתת מכל הלב. עם הדקה מלפרוש מהתחום וכבר אין לך כסף לשלם לעוד סדנה ולעוד השתלמות או לקנות עוד מוצרים כי אולי הם טובים והם ישפרו את העבודה שלך, אני נותנת לך שעה מהזמן שלי, מה שתבחרי, סדנה לשיפור בנייה, עבודה עם אקריל, איך עובדים עם ג'לים, תבניות, קישוטים, אם בא לך על קישוטים ואת טובה ממש בעבודה שלך וחסרים לך קישוטים. אז הפרס השני הוא בעצם סדנה, נקרא לה סדנה קטנה, קצרה של שעה יחד איתי. והמקום השלישי, מכיוון שהפעם פתחתי את ההגרלה בערוץ גם לחובבות ציפורניים, זה קישוטי ציפורניים. אז אם בא לך להתפנק אצלי בקישוטי ציפורניים, את מוזמנת, אני אעשה לך כל מה שתרצי על הציפורניים. עכשיו, איך זה באמת עובד? אין כאן מקום ראשון, שני ושלישי. מה שאתן עושות בדרך כלל בהגרלות בערוץ, אתן רושמות מתחת לסרטון, כאן למטה, בתגובות, את השם, את המשפחה, שאת משתתפת בהגרלה, את מנויה לערוץ, עשית לייק לסרטון ושיתפת בפייסבוק, ואתן מוסיפות, אני הייתי מעוניינת לקבל את הפרס השני, נגיד, סדנה לשיפור בנייה, תצייני בדיוק גם מה. אני מעוניינת לקבל את הערכת קישוטים, אני מעוניינת קישוטי ציפורניים על כל הציפורניים שלי. אז באמת ירשמו כדי שבאמת יוכלו לשייך את זה לגבי הפרסים. ואני מאוד מאוד מקווה שאתם תהנו מהמתנות, אני מאחלת בהצלחה לכולן. וניפגש בהגרלה הבאה. אז אני באמת רוצה פה לבוא, להיכנס ולעזור. זאת אומרת, לא רק לפתוח את הלב כאן בערוץ ולתת לכם המון ידע וכוח, אלא גם לפתוח את הכיס. כן, לפתוח את הכיס. ואני עושה את זה מכמה סיבות. הסיבה הראשונה זה באמת כמו שסיפרתי כאן בערוץ, מכל כמות הטלפונים שקיבלתי, אני יכולה כבר להגיד בשנים האחרונות. לפני שאני מתחילה ואומרת למה, חשוב לי שתדעו, יש הרבה מאוד בנות שכותבות לי בפרטי, ומיד כותבות לי, רחלי, אם את מקריאה את זה, אל תגידי רק את השם. אני בחיים, בחיים לא אעשה את זה. אבל אני כן מקריאה על מנת לתת כוח למי שכרגע נכנסה פעם ראשונה לערוץ ורואה את זה, שיש עוד בנות בדיוק כמוך שהן גם מיואשות, והן נכנסות לסרטונים, וזה עזר להן, וזה עוזר להן. אז כך שאני רוצה שתמשיכי לצפות בסרטונים, תירשמי לערוץ, תיקחי ממני את הכל, תיקחי ממני את הידע שצברתי במהלך 12 שנה, תיקחי ממני את הטיפים שלי, את הסודות שלי, תיקחי ממני את הכוח לא להתייאש בתחום.